בוא אליי, בוא אליי. טוב. לא נורא. מה תכננת? מה אמרת? לא לפי התכנון בכלל. התחלת מההתחלה איתה בימין. It was at this moment that he knew. He fucked up. טוב, מסתבר שהנפילה הזאת שלי, אלה היו התוצאות שלה. אלה היו התוצאות של הנפילה הזאת. זה היה חבל. זה היה חבל. פאק. הבעיה היא שאנחנו באמצע שום מקום. אנחנו באמצע שום מקום. ועד הכביש יש עוד כ-10 קילומטר. מה נעשה? מה נעשה? בוא נלך נראה מה קורה שם. טוב, פה כנראה מסתיים הטיול שלנו. פה מסתיים הטיול. אנחנו צריכים לבוא עם רעיון שלא יצריך מאיתנו להישאר פה ללילה. כי אין לנו אוהלים, אין לנו ביגוד טרמי. בלילה, במדבר, בינואר. הולך להיות שמח. בוא ננסה לדרדר אותו. למעלה. כן. נראה רצועות, כל מה שיש לנו רצועות. לאט לאט. פרה, נביא אותו למעלה קודם כל. אחרי זה נשבור את הראש, ננסה את ה-15 קילומטרים האלה. צלוח. עשה קומטה. יאללה. עשה קומטה. ביי, אין ביי. אז התוכנית היא כזו. אני נשאר פה. מגן מנוע עוד יותר חזקה. וקיר נוסע להביא חלקים, שמן מנוע. ננסה לעשות את התיקון פה עם אפוקסי. ננסה לסתום את החור שם, את הפיצוץ. נקווה לטוב. נקווה לטוסט. כן. עושה לך קפה? עושה לי קפה. קח את הקסדה משם שלא תאבד אותה. כן. רגע מתאים. יהיה חושך, זה טרור, לא רואה פה כלום. אחי, יש לנו איזה... כן, אין הרבה. יש חצי שעה, וזה נגמר. חצי שעה. אני מקווה שיספיק להגיע עד אז לפרן. פחות או יותר אם הכל הולך תקין. 4 שעות אתה אמור להיות פה חזרה? בוא לא נעשה נחס. יאללה, סע. עכשיו צריך בזריז להתלבש, לפני שיקר מדי, וזה הולך לקרות ממש עוד מעט. כיסא. כיסא, למה יש לי לשבת פה ולשבת. לפחות נשב בנוח.
להיות קריר. מתחיל להיות קריר. לא נורא. נשרוד את זה, לא? בטח. כמה יפה פה. ממש. יורד הערב. יש פה כל מיני דברים מייללים. לא יודע מה מיילל פה. אבל וואלה... הנה עוד פעם. מקווה שזו הרוח. משהו מיילל פה. What the fuck? 3 בלילה בעלייה. זה... אתה נראה? הנה. לא בא במסוק. בא על האופנוע שלו. קיצר, אני פה משייף. צריך בשביל... תביא, אני אחליף, אתה תעבוד. בשביל בשביל הפלסטלינה פה צריך בשיוף כדי שהיא תדבק. אז אני פה מנסה לעשות שתי וערב. ככה, שתי וערב. למה? כדי שהפלסטלינה פה תדבק לתוך החור. בלגן אמיתי, יש לנו ניסיון אחד, אין הרבה פלסטלינה, אז זה צריך להיות ראוי הניסיון הזה. הנה, אפילו הבן אדם הביא לי אפילו בירה. בוא'נה, מה... תראו מה זה. בן אדם בא עם בירות, קרות. הסופה שלו אבוד, אנחנו יוצאים מפה. מחר לא נעשה שטח. מישהו עזר לי שם מלמעלה. אני אומר לך, בעלייה, האופנוע כבר נפל, אני כבר בדרך להגיד יאללה חפיף. נתתי עוד נגיעה של גז, האופנוע ככה בתוך הבור, מסתובב ככה, ואני מרים אותו, יוצא מהבור, עד הסוף למעלה. נכנס לבור השני, כבר דוך פנימה, ככה, באמצע, אמרתי זהו, אכלתי אותה בפנים. יאללה, סיבוב קטן. הבן אדם בא בלילה. זהו. אני אראה לך את הבור הזה. חושך מצרים. הנה, אני אכבה את הפנס שלי, שנראה כמה חשוך פה. אין פה כלום, זה המצב. יקיר, חבר לי את הפנס. אתה לא תראה כלום, אני מעיר לך שיהיה לפחות משהו להראות. זה החושך מצרים שיש פה, אין פה כלום. יש קצת ירח, אבל הוא באמת לא גדול, אבל לא עוזר. אמרנו שמפה ירדנו, יצאנו מציר מצלעות, חזרה לכיוון נחל ברק, ליציאה, יש שם סובארו ראשון, תשאולים, בלגנים, מה יש לכם? קיבלנו ממנו רצועות. באדם גר במעלה אפרים, אתה צריך להחזיר את זה למעלה אפרים, רק שתדע. אין בעיה, בטח. שם החוצה לנחל ברק, חזרה ל-90, ולתשאל כל אוטו שעובר. כל הטרקטורונים שעקפנו ועקפו אותנו במהלך היום, כל הרביעייה הזאת, עצרנו. מסעית אחת, שאלתי מה קורה, אמרתי תעצור, הוא חיפש בכלים, לא מצא. עוד ג'יפים שיצאו, הרביעיית ג'יפים, היה פה רוביקון ושני טויוטות, גם כן אין להם, לא יודעים מה זה, ואחרי זה לצופר, תחנת דלק של צופר, כל האנשים במסעדה, נכנסתי למסעדה אחי של צופר, אני אומר חבר'ה, יש לי בעיה, חבר שלי בשטח, תקוע, מי שיש לו עכשיו, די. מי שיש לו עכשיו פלסטלינה אפוקסית, ואנשים, מה זה פלסטלינה אפוקסית? השם מסביר להם, אני עומד על כיסא, ואני אומר להם כאילו, פלסטלינה אפוקסית, זה שלוקחים, מסביר להם, אנשים לא יודעים מה אני מדבר איתם. יאללה, בסדר, ביי להתראות. כולם מלצריות מסתכלות עליי, כאילו נחתי מהירח, אחי, את המבט הזה הייתי צריך לצלם. הם מסתכלים עליהם, סלאם טייק. ממשיך לתוך צופר לצוות ביטחון, צוות ביטחון, אומרים, כן, יש איזה מישהו פה, הוא בקטע הזה שלכם, טייל, ילד צעיר, אחי. אנחנו מדברים פה על ילד בין איזה, כמה זה, 25? מה, הוא שטח? מה הוא עושה? כן, אמרו להתחפש פה בכל המושב, לא ידעו להסביר לי, הצלנים האלה שרמוטות. אני במקומם, אם הייתי במשמרת, אחי, בוא, סע אחריי, אני מראה לך בדיוק איפה הוא גר. נסעתי, עליתי למעלה, חיפשתי מישהו עם קוואסקי מיול. דפקתי בכל הדלתות, היה שם כמה קוואסקי מיול, ובאדם יצא עליי, נתן את הדבר הזה. זה הכמות שיש לנו להחזיר אותך לכביש. כחול, וזה, אנחנו צריכים להרבב אותם במידות שוות, הנה אני מחמם את זה עכשיו בביצים. כדי שזה יהיה בטמפרטורה הנעימה, הנכונה.
אז תכף אני אמשיך לעבוד על השיוף. כדי... ואחרי זה צריך, מי שמטפל בזה צריך גם לשטוף ידיים טוב טוב, כדי לא להכניס לעיסה יש לנו כפפות. אבק ושומנים. לא. חייב בידיים. אתה רוצה, אני אביא לך כפפות ניטריל, יש לי כפפות ניטריל. עכשיו מתכוננים לפרוצדורה של התכלס של הסיפור. אנחנו הולכים להדביק את החור הזה עם הפלסטלינה המיוחדת הזאת. מקבל טוב, גדול. אתה מצלם? כן. תראה מאיפה אנחנו מוציאים את הפלסטלינה שלך, שתדע רק. הוא חימם את זה בביצים. מקווה שזה לא רדיואקטיבי. וואי, זה רדיואקטיבי טוב, דווקא מתחייב טוב. החלק שבא במגע עם השמן, לא נוכל לעזור לו הרבה. הוא ימשיך להיות במגע עם השמן, אבל מה שנמצא פה בחוץ, הוא יתקשה עם זה, זה כאילו 20 דקות, זה מהר. אתה רוצה לחכות אותי פה? בוא נחכות אותי, אבל לא צריך. אז ככה נגמר הערב שלנו. חבצו אותי, בשעה טובה, הנה יש פרגיות. יראה סיסי. ופה זה הג'קוזי. שיהיה לי סטלבט, ישבתי פה עכשיו חצי שעה. כן.